משתנה המתווך? מה עבר לו שם בראש שמסביר את המשפט הזה? אז הוא יכול לעשות איתו טבלת אמת. בוא נזהה מה היה האירוע. היה אירוע כזה שאמרו לך, אני יודע מה, אתה לא מקבל תוספת משכורת, ואז אמרת, אני לא אעמוד בזה, כן? זו הייתה אולי המחשבה האוטומטית, והתוצאה איזושהי תגובה רגשית של ייאוש. זה דרך אחת, דרך פשטנית משהו, האירוע מחשבה תגובה. אם המטפל ינסה לשאול את אחמד נניח, יכול להיות שמה שעבר כאן זה בעצם איזושהי מחשבה כזאת. זה יהיה מאוד דומה למה שאולי היית נעשה כל היום. אנחנו כל הזמן מנסים להבין מה מסביר את התגובות הרגשיות של המטופל שלנו. במובן הזה אתם כבר עושים טיפול קוגניטיבי. יש לך כבר איזה רעיון מה תעלה? למי נותנים את זה? חשפת משהו? לא אכפת לי. אוקיי. לא, ביקור בדיקה. אחמד מספר על איזו תחושה לא פשוטה כשהוא עומד לפני קהל, בעיקר בדקות הראשונות. אני מניח שזו חוויה שכולנו מכירים, אבל יש אנשים שזה משתלט עליהם. לצורך העניין אני גונב את זה קצת יותר. זה כבר לא לרגע ישנו, אלא אחמד הפסיק להרצות. ויותר מזה, הוא כבר בכל מצב של פגישות שיש יותר מ3 אנשים, הוא לא מגיע. והתפקיד של איתן לנסות לעזור לו בשיטה קוגניטיבית כרגע, להתמודד עם זה. אנחנו תכף נתרגל. איך איתן, במה איתן נשתמש? בטבלה, זה לא עובר. צריך להגדיל את זה קצת. זה מה יש. בסדר, כמעט לכולם יש. התקווה הייתה שיהיה לכם את זה, אבל יהיה לכל קבוצה. אני הדפסתי 10. התקווה הייתה שכל אחד ידפיס לעצמו. אני לא הצלחתי לפתוח את זה. זה הדף השני, יש לכולם. ואני לבד. אתה לא צריך, אתה נותן לעצמך לזרום. מה יעזור לאיתן? איתן יכול להסביר למטופל קצת את הדרך שהטיפול יתבצע. אני לא רוצה שנעשה את זה עכשיו. לעומת זה, יש לו פה רשימה שלמה, אחרי שהוא יזהה יחד עם אחמד מה עבר בראש, וזה לא רק דבר אחד, זה שיחה ככה על כל מיני סיטואציות. אז יש פה רמזים שמסייעים ושאלות עזר למציאת ראיות שאינן תומכות במחשבה האוטומטית. יהיו פה שאלות כמו, היו מקרים שהרגשת אחרת? או האם היית כבר במצבים כאלה בעבר ושעברו בצורה אחרת? אז שוב, סבלנות, זה לא קל לעשות את זה לפני קהל, אבל יש לנו כאן מטופל שבאמת, די הרבה אנשים מגיעים עם זה. די הרבה אנשים מגיעים עם סוג של סושיאל פוביה שמתמקדת בסיטואציה מאוד ספציפית לדבר לפני קהל. אז אחמד, אני מעצים את זה, זה קורה לך בצורה שזה משתק אותך, אתה כבר, כל מצב, אפילו ישיבת הורים בבית ספר, אתה כבר לא הולך. לא הולך. לא, אני הולך. לא, זה לא אולי נתחיל, מרצים. חבל שאת ממהרת. את החרדה. שלום אחמד. שלום. מה מביא אותך? אמרתי, זה חרדת קהל. כל פעם שאני צריך להופיע בקהל. לא שומעים אותך. יש לו חרדת קהל, מה אתה מציע? חרדת קהל, זה בכל רם. בכל רם אני אכנס. אורן, בוא תעזור לי עם הרמקול.
אחמד, תסובב קצת יותר ל... או, איווה. בוא'נה, יש לך הוראות במה נוקשות, תסתובב, תתקרבו. להיות ספילברג כמובן. בסוף יש לי הזדמנות. אוקיי, המטפל אומר, זה חלק מהסינדרום שהוא מדבר חלש. מדבר חלש. אנחנו רוצים שזה יותר אותנטי. טוב. שומעים עכשיו? כן. לא, תשים לך, מה לא הולך? אז השאלה הייתה, מה הביא אותך? מה שהביא אותי זה חרדת קהל, ככה זה רע לי שם. כל פעם שאני צריך להופיע בפני קהל, או שבהתחלה יש לי כמה דקות ככה שאני נעלמים לי הדברים מהראש, ואני לא מצליח לשחזר מה שאני צריך להגיד, ואני מזיע ויש לי רעד. אני שומע את עצמי. אז מתארגן לי. דבר? דבר. לא, עכשיו שומעים? תעשה 1, 2, 2. 1, 2, שומעים? עוד פעם השאלה. בוא ספר לי באיזה סיטואציות אתה מרגיש את ההרגשות האלה. אם אתה יכול לתת לי איזשהו ספקטרום שבהם אתה חווה את החוויה הזאת. נגיד, אני צריך להכין איזושהי הצגה בנושא מסוים שאני צריך להציג אותו בפני תלמידים או בפני עמיתים למקצוע, ואז בהתחלה יש לי איזושהי התרגשות כזה בהתחלה שאני מרגיש שנעלמים לי הדברים מהראש. זה לא נעים, אני מרגיש לא נעים מהקטע הזה. אתה יכול להיזכר כמה פעמים לאחרונה עמדת במצבים כאלה? לא הרבה פעמים, אבל יש מקרים, נגיד, מהעולם, אני נגיד איש דת, אני בחור דתי, ולפעמים אני עומד כמו רב אצלכם, אני עומד כאימאם בתוך המסגד, ואז אני צריך להתפלל ואנשים מתפללים מאחוריי, ואז תוך כדי תפילה אני גם נכנס להתרגשות כזאת. ואז אני מתחיל להזיע ושוכח מה אני צריך לקרוא ושוכח מה אני צריך לקרוא. זה אחד הדברים כנראה שמשפיעים עליי. אבל אני צוחקת. צוחקת עליי, זה לא... שיזבוב על הכלי. ומישהו כבר אמר לי שאני בכיין וזה, אז זה לא... כמה זמן התופעה הזאת נמשכת בדרך כלל? מאז שהתחלתי לאורך הרבה זמן, כל הזמן היה לי את זה. זה אתה מכיר שזה חוזר עצמו הרבה זמן, אבל כשזה קורה, כמה זמן זה נמשך, והאם זה עובר בשלב מסוים תוך כדי זה שאתה נמצא מול קהל? את האמת, זה לוקח לי כמה דקות בהתחלה, 2, 3, 5 דקות, אני לא סופר את הדקות ולא מסתופר לעצמי, אבל זה לוקח לי כמה דקות בהתחלה. אחר כך אני משתחרר מהתחושה. היית יכול להיזכר גם במצבים שבהם עמדת מול קהל ולא חשת את הרגשות האלה? היו תחושה של... אבל קודם כל מה ש... מעט מאוד לפני, שהיו לי כן... מה היה ההבדל בין המצבים שבהם זה לא קרה למצבים... קשה לי להצביע, להגיד, כי זה הלך רוח, היה לי באותו רגע וזה, אבל אני חושב שזה קשור משהו להלך רוח שלי, למצב רוח, יותר להיכנס לזה בצורת משהו, קומדיה כזה, משהו כאילו
לא מתוך סיטואציה, כאילו מקום של חרדה, פחד, מה יקרה, ועוד פעם זה יחזור לי, אלא כאילו... מה שאתה אומר שהפרשנות שלך למצב ולסיטואציה, אם אתה מפרש את זה אחרת, זה מקל. אני כמעט בטוח שזה. אני אעצור שנייה, אז כאילו עד עכשיו איתן עשה איזושהי היכרות יותר רחבה עם הסימפטומטולוגיה ובאיזה סיטואציות, ואז הוא עושה תרגיל יפה, הוא ניסה להשוות, כאילו להגיד מתי זה כן קורה ומתי זה לא קורה, מתוך תקווה שהמטופל באמת יתחיל להגיד, כן, זה קשור במה שעבר לי בראש או מה שחשבתי. הוא לא אמר בדיוק את זה, אבל איתן ממשיך את זה לכיוון של כבר להתחיל להגיד, האויב שלנו זה מה? זה איך שאתה מפרש את המצב. תמשיך. מה שאני מצליח ללמוד ממך, וזה מאוד חשוב שאתה אומר את זה, זה שפרשנות מאיימת גורמת לך להרגיש התרגשות, ופרשנות נעימה יותר, או ידידותית יותר, גורמת לך לתחושה של רגיעה. זה נכון, אבל אני עדיין לא יכול להצביע על הפרשנות שיכולה להביא אותי לא להיכנס למצב או לסיטואציה כזאת. אתה יכול אולי בכל זאת לתאר איזה מחשבות חולפות לך בראש? שאתה עומד רגע לפני הסיטואציה, אולי נגיד ככה, חצי שעה לפני הסיטואציה, שאתה יודע שאתה צריך להיות בסיטואציה הזאת, מה אתה חושב? שאתה מתקרב לקראת הסיטואציה, מה קורה אז? האם יש איזשהן מחשבות שאופייניות למצב הזה, לרגע הזה? קשה לי להצביע, להגיד איזו מחשבה חולפת באותו רגע. זה משהו כאילו מין משתק כזה, שלא נותן לי לחשוב באותו רגע מה קורה. תחושה של שיתוק, זה מה שאתה חווה. איזה מצבים אתה יכול לתאר לעצמך? יותר כאילו מין איום כזה, תחושה של איום שגורמת לשיתוק. איזה מצבים אתה חושב שיכולים לגרום לך שהם מצבים מאיימים, שמאיימים עליך? אם אתה יכול לתת רשימה של מספר דברים שיכולים לגרום לך לחוש תחושה של איום. אין לי משהו שיכול להצביע על זה. אין לי כרגע משהו שיכול להגיד שזה מה הם הדברים אם כך שגורמים לך לחוש תחושה של הקלה? האם יש דברים כאלו? שאני מרגיש אולי יותר שליטה, כאילו, שאני יותר שולט על הרגש שלי, זה יותר בשליטתי מאשר, כאילו, אולי איזושהי הרגשה של חוסר שליטה ברגע שאני, כאילו, עומד מול קהל והקהל אמור לבחור, כאילו, אולי הרגשת איום יכולה לבוא כאילו, שאני במקום שבוחנים אותי, מסתכלים עליי בעין יותר וזה, שומעים אותי ומה חושבים עליי באותו רגע. אז היה לנו כאן הדגמה נפלאה של אחד הקשיים בטיפול קוגניטיבי, שבהתחלה הוא אמר, אני לא יודע מה עובר לי בראש. והרבה פעמים כאילו המטפל יכול להתקע, נו אז הוא לא יודע מה עובר לי בראש, איך אני אעזור לו לשנות את המחשבות כשהוא לא יודע מה עובר לי בראש. ואז היית נקף את זה קצת, דווקא באיזה מצב זה כן, באיזה מצב יש הקלה. וזה פתח את אחמד, ואחמד די שר עכשיו במובן הזה את השיר שיוביל את איתן די טוב לזהות את מה עובר בראש, אבל זה רק השלב הראשון. מרים, נמשיך כבודו? תמשיך. כאילו... המצוין. אני יודע שעכשיו זה הפדיחה מתחילה. לא, תמשיך. מה עובר בראש כרגע? אתה חושב שהפדיחה תתחיל? אם הצלחתי עד עכשיו, למה להידרדר? מפה אפשר רק לרדת. אז בוא נעשה שמותר לך לקנות 3 רמזים, איך זה קוראים לזה? חבר טלפוני או... טלפוני, סטטיסטיקה וכן ולא. ככה זה עובד? כן. לא יודע, במשחק זה מירב, זה מפריע. כמה עלה? אז רגע, בוא תעזור לו לזהות את המחשבות. אז מה שאני שומע ממך, שיש 3 דברים שהם מאוד מטרידים אותך ויכולים אולי לגרום לחלק מהרגשות שאתה מרגיש. הדבר הראשון זה תחושה של אובדן שליטה. שליטה זה דבר חשוב לך. אבל זה מתמקד בחוויה שבוחנים אותך. שאתה עומד במבחן
ועוד דבר שמטריד אותך זה מה אנשים עשויים לחשוב עליהם. בואו ננסה לפרק את הדברים האלה. הייתי רוצה לבדוק איתך, אבל כמובן בעזרתך, מה אתה חושב שאנשים עשויים לחשוב עליהם? מה הוא עומד שם, הוא מתבלבל את המוח, מה הוא מדבר בדברים שזה, הוא לא התכונן מספיק טוב, הוא לא עשה עבודה יסודית, כל מיני דברים כאלה. בעצם מה שאתה אומר זה שאחד הדברים שמפרידים אותך זה שיטילו ספק בכישורים שלך, ביכולות שלך. ואלה המחשבות שגורמות לך בעיקר, אתה מוצא את הקשר בין המחשבה הזאת לבין התגובה. אתה רואה את הקשר בין הדברים האלה? אולי יש קשר, אני לא בטוח שזה הסיבה, אבל אני מעלה. אוקיי. זאת אומרת, זה מין סיטואציה של בחינה. זה בעצם השאלות שאתה מדבר עליהן. זה טוב, זה יסודי, זה סוג של בחינה. אתה זוכר סיטואציות של בחינה שעמדת בהן? סיטואציות כאלה של בחינה שהיית צריך לעמוד בהן? כן, אני זוכר. היה לי הרבה מקרים של בחינה. אני זוכר מבחן פרמקולוגיה שעברתי בתואר הראשון. זה היה מבחן או שאתה מקבל בזה 0 או שאתה מקבל בזה 100. פרמקולוגיה אסור לטעות בתרופה, בחלוקת תרופות או לתת תרופה לא נכונה, זה עלול להיות קריטי ולסכן חיים. אני מבין שאתה אח מומחה ובטח עברת אותה ב100, לא? עברתי את זה ב100 ומעבר ל100 אפילו. מה זה מעבר? כן, כשיצאתי משם המורה אמרה, אם היה מגיע לך יותר מ100 הייתי נותנת יותר מ100. כי הייתי צריך להיות טיפ-טופ מושלם בתשובות שלי בכל... אבל זה היה מחריד. כאילו אנשים נכנסו, אני הייתי האחרון במבחן, זה אמיתי. ונכנסו לפני 7 אנשים, אחד יצא בוכה עם 0 ואחד יצא 100. אחד יצא 90, אין 90 אפילו, 0 או 100. היו 7, 3, 4 נשרו ו3 עברו. באותו מבחן שאתה זוכר, נכנסת אליו עם אותה הרגשה, שאתה עשוי לא להגיד דברים נכונים, שאתה עשוי לטעות, ובסופו של דבר קיבלת 100. יש עוד סיטואציות כאלה שבהן אתה זוכר שהיה לך ספק לגבי עצמך, ובסופו של דבר עמדת במשימה שהצבת לעצמך? היו סיטואציות גם כאילו הפוכות, שאני עבדתי על איזה משהו כל הלילה והבאתי כאילו על איזושהי עבודה כל הלילה והייתי צריך להגיש את זה כעבודה על איזושהי מדריכה באחד מהמחלקות שהזריחה אותי, ואז אחרי שכאילו החזירה לי את העבודה, היה כתוב על העבודה רואים שהשקעת, משהו כזה, כאילו מין תגובה קרה כזאת, והייתה מדריכה עם קור אמנה, כמו מקרר אמנה. לא, כאילו, אולי בגודל קצת וגם בקור של, הקור הרגשי שלה. ואז היא נתנה ל-80 דולר, כתבה שרואים שהשקעת, כאילו, על ה... זה היה מאוד מתסכל שאתה משקיע את הנשמה שלך בתוך משהו. מה שאני מצליח לשמוע... מה שאני מצליח לשמוע מתוך הדברים שאתה אומר, שיש איזושהי מחשבה אצלך, שבכל מקרה אתה חייב מאוד להצליח ואתה לא מרשה לעצמך אף פעם להיקשר. יש משהו נרקסיסטי. הייתה לך פעם חוויה של כישלון? שאתה זוכר? אמרתי זה לא כישלון מפרץ, אבל אתה יכול נגיד לקבל 80 בשבילי זה היה
כישלון. איתן, תסביר ככה את הרציונל לשאלה הזאת. אני מנסה לבחון האם הכישלון הוא באמת כל כך נוראי, כי מאחורי הרעיון שכישלון זה דבר קולוסלי, דבר בלתי אפשרי, ולהוציא את העוקץ מהחוויה של כישלון, כי הרי החוויה של שליטה או אובדן שליטה היא בזה שאנחנו יודעים שאין דבר שאי אפשר לתקן אותו או להתמודד איתו, והפרשנות של הכישלון היא בעצם מרפאת ידיים. אז אני רוצה להתיידד עם הרעיון של כישלון, לא להפוך אותו לאויב. זה לא דוגמה לסכמה? בדיוק, זה מה שרציתי להגיד. אני עשיתי לכם קצת הפרדה פשוטה בין מחשבות אוטומטיות לבין אמונות, אבל איתן, בצדק, וכך אני חושב במחשבה בשנייה שככה יקרה לכולם בקבוצות וזה בסדר, הוא כבר אומר, רגע, אוקיי, אז יש לך מחשבה שתיכשל, מה זה בשבילך? כאילו, זה מה שנקרא the down arrow technique. מה זה אומר לך? רגע, מה זה אומר לך שתיכשל? כי זה עוד לא מסביר למה צריך לקבל פרפורי לב. אז איתן חותר לקראת זה שעומד שם משהו שעומד מאחורי זה, וזה התחושה שאם אני נכשל, אז... שזה אגב הדרך לזהות את הפרפורים האלה. אם אז, כאילו, אם יתברר שאני לא הכי מוצלח, אז מה יקרה? אז מה אתה משהו בהערכה העצמית שלי, לא יהיה תקליט, יש הערכה עצמית, זה תחושה לא... אני לא 100%, אני לא שווה, אם אני לא 80, אני לא 100, אז אני... לא, יש מקרים שהסתפקתי ב-80, ולא... אני חושב שאיתן בצדק מרגיש, למרות שבאמת אני חושב שהוא עושה את זה עד עכשיו בפליינג קלרס, הוא מרגיש את הפחד מלהיכנס לאזור חדר המיטות. ומה זה חדר המיטות? זה איך אנחנו באמת מערערים את המחשבות האוטומטיות. זה אזור לא קל. אחד הכיוונים זה באמת לנסות לראות ככה מה עומד מאחורי זה. ברשימה הזאת כאן, שתהיה לכם את הטבלה, אני לא רוצה כרגע לעבור את זה, יש הצעה לכל מיני דרכים לערער את המחשבות האוטומטיות. אם תזכרו בדוגמאות שהביאו הפוסט-טראומטיים, מי היו הפוסט-טראומטיים שלנו? קרן? מירב? אוקיי. תזכרו כמה העמל המטפל לשכנע לשכנע זה לא המילה הנכונה, לבדוק איתו למה הוא חושב שהוא רוצח. זוכרים? הלוך וחזור, ובאמת לא לשכנע, כי לשכנע זה לא עמדה נכונה, ולכן אולי איתן קצת מרגיש, לכאורה הוא יכול להגיד לו, בחייך, מה אתה חושב שזה כל כך חשוב ב100 הזה? מישהו זוכר את זה היום בבית חולים, זה 100, ייתנו לך את אותם תורנויות ככה או ככה, הוא יכול היה לקחת אותו למקום הזה, אבל זה כנראה לא המקום הנכון. המקום הנכון זה באמת לעשות את אותה שיחה סוקרטית, את אותה שיחה של, בוא נחשוב באמת, למה זה כל כך מנהל אותך? מה, איזה הוכחות יש שבאמת מי שמצליח זה דווקא זה שבאמת הוציא את הציונים הגבוהים, איזה הוכחות יש הפוכות, מה זה בכלל להיות זה שמדי פעם נכשל, כאן אנחנו יכולים להתחיל לפתוח את זה לשיחה יותר פתוחה, אנחנו לא צריכים להיות רק המשכנעים התורניים. גם להיכנס קצת לעבר אולי, זאת אומרת... בהחלט אפשר להיכנס לעבר. מסר שהורים הביאו בתקופת הילדות. אז תראו, שוב, ה-CBT הקלאסי לא ייכנס לשם. ג'פרי יאנג כן ייכנס לשם. אני מרגיש, או אתם יודעים מה, נעזוב אותי רגע, בתרגול היום אני מציע את קו הביניים הזה, לא להישאר רק במחשבות האוטומטיות, אבל לא ללכת באמת בצורה אובססיבית מדי להיסטוריה, כי פשוט לא נספיק את הכל כאן. כאילו כן להגיע לסכמה, אבל לא איך נוצרה הסכמה. פחות או יותר, נכון. רוני מחדד את זה. כן לזהות את האמונה הבסיסית שעומדת מאחורי המחשבה האוטומטית, אבל לאו דווקא לנסות להיזכר איך זה נוצר באינטראקציה עם הדמות ההורית. אם זה יעלה, זה יעלה, אבל לא חייבים להתמקד עם זה. אני חושב שאנחנו נעצור כרגע, כי אני רוצה שכן נתרגל בקבוצות קטנות. ללא ספק זה האזור היותר פשוט, היותר מורכב. לכולכם יהיה פשוט לזהות מה עובר בראש. לכולנו זה יהיה לא קל, האזור הזה של איך אנחנו מערערים את המחשבות האוטומטיות, ועל זה אני רוצה שנוכל לחזור הנה בסוף,
ולסכם את זה. אז אנחנו מתחלקים כרגע לא לקבוצות של הכתיבה המקורית, כן?